בצורה נקודתית בזה, אבל באמת להבין שיש פה מין ציר רשע כזה, ושכל העולם צריך עכשיו לפעול נגד הציר רשע. ראינו כמה היה לנו קשה גם בעבר שדיברנו על איראן, כמה משלחות של דיפלומטים צריכים לדבר עם מדינות העולם ולהסביר שצריך לטפל בבעיה הזאת, שבעיה הזאת היא לא רק בעיה ישראלית. וכל הדברים האלה זה עבודה דיפלומטית סיזיפית של שנים. הייתי משרד החוץ 14 שנה, חלק מהמסרים, יש להם ניואנסים, אבל הם שנים על גבי שנים, שוב ושוב ושוב, כן. ולא תמיד זה מחלחל, ואם כן, אז לא תמיד כמו שהיינו רוצים, כי זה לוקח זמן. היתרון עכשיו כן. הוא שישראל היא לא הנפגעת היחידה, ולצורך העניין היא גם, אני חושבת שבאופן יחסי, יש מדינות, ראינו, יש עדיין את האונייה היפנית, סטאר גלקסי, שעדיין לא יצאה חזרה לדרכה, האונייה שנפגעה היום היא ספינה נורווגית, זאת אומרת, מדינות העולם הן אלה שנפגעות, וזה יתרון מאוד משמעותי מבחינתנו, ולא סתם האמריקאים, מבחינת האמריקאים זה אינטרס לאומי מהמעלה הראשונה, זה חופש השייט, כי בעצם הדבר הזה משפיע על, על, על על מחירים ברמה הגלובלית, ובטח לקראת שנת בחירות, עכשיו עם כל הלוגיסטיקה והשינוע יתחילו לעלות עלויות, יש לזה משמעויות אדירות כלפי הכלכלה הבינלאומית. זאת אומרת, גם האמריקאים עוד יותר מעורבים בסיפור הזה ממה שהם היו לפני כן, וגם מדינות אחרות, לא סתם הצרפתים, אנחנו רואים את השיתוף פעולה הצבאי שלהם. זה די מדהים שהצרפתים ירו באופן אקטיבי כדי, זאת אומרת, נכון. זה לא רק הצהרתי כזה. נכון, כי עכשיו, אגב, יש פה עוד שחקן שלא מדברים עליו, שזה גם מצרים, שלצורך העניין עם עכשיו פחות ספינות מגיעות לאילת, פחות ספינות, נכון שאולי הן גם לא עושות את דרכן ישירות לאילת, אבל הן לא רוצות להיכנס בתווך הזה, זה בעצם גורם שהוא מרתיע לא רק כלפי מי שרוצה לעשות עסקים עם ישראל, גם בנמל עקבה, אגב, מדווחים שיש ירידה משמעותית בנמל שם, וגם מי שרוצה להגיע לתעלת סואץ, לא רוצים לעבור. זה הדבר, זאת אומרת, לשער לאירופה הוא תעלת סואץ, אתה צריך להקיף את כל אפריקה. אז בעצם גם ירדן וגם מצרים, שתי מדינות שסך הכל הן לא שוחות בכסף, גם אין נפגעות, וזה שני מקורות הכנסה, בטח עבור מצרים זה מקור הכנסה מאוד משמעותי, זאת אומרת, הולך, ככל שהחות'ים, אגב, יותר מתגרים, הם בעצם מכינים את השטח לזה שלא יהיה מנוס מבאמת לייצר איזושהי קואליציה רחבה. לדעתי דיברו על ארצות הברית פנתה בערך ל-40 מדינות שיקחו חלק בקואליציה הזאת, שבמובן מסוים הם עשו לעצמם שירות דוב החות'ים, כי כבר קצת שכחו מהם. כן. הייתה את הקואליציה הסעודית האמירתית, שבמשך 10 שנים נלחמה בהם, ואגב, המראות שאנחנו רואים היום בעזה הם כאינו כאפס למה שקרה אז בתימן. וכרגע, אוקיי, הצליחו להגיע לאיזושהי הפסקת אש, הסעודים שמו את זה בצד, רוצים להתקדם הלאה. הם קיבלו פקודה מאיראן להתערב, זה... נכון, למרות שאגב נראה לי שזה... אנחנו רואים הרבה פעמים מהפוקסיז האלה, שעם כמה שאיראן היא גורם משמעותי במימון, ובטח בהנחיה... במשק. היא לא... כן, אבל היא לא הגורם המכריע בסופו של דבר. יש להם גם את האינטרסים שלהם. אני חושבת, אגב, שגם בישראל, מהיכרותי מערכת הביטחון, לא כל כך הקדישו מחשבה על החות'ים. החות'ים זה... כן. צבא... לא, אבל הוא לא קטן, הוא לא קטן, כמה מאות אבל, אלפים. אבל לא מתוחכם, כן. הוא לא חשבו שהוא מאוד מתוחכם, ושיש לו הרבה מאוד הצרות, ושהוא בעיקר מאיים, אבל לא חשבו שהוא באמת יצליח או ירצה. אבל הם עושים דברים מחוצפים במקרה הטוב, וגרועים מאוד. אני חושבת שהם הפתיעו את כולם, והם במובן, בגלל זה אני אומרת, הם עשו שירות דוב, כי הם מחזירים את עצמם חזרה למרכז הבמה. תראה, הסעודים 7 שנים לא הצליחו להכריע אותם. זאת אומרת, במלחמה שהם ניהלו, זאת אומרת, יש להם את היכולות, למרות שאנחנו חושבים שהם, מה שנקרא, דרדלה, אבל עובדה. תראה, האמריקאים עכשיו נמצאים בדילמה גדולה, כי החופש השייט זה באסטרטגיית הביטחון הלאומית האמריקאית לשמר את חופש השייט. וכמו שגיל אמר, זה פלסטר. ופה השאלה תהיה, אם הפלסטר הזה בסופו של דבר יקרה, מה אז האמריקאים יעשו? כי יש דרך אגב ביקורת קשה על ביידן מתוך הפנטגון, שהוא צריך לשנות את כל הגישה שלו, את כל התפיסה. אנחנו מדברים על חופש השייט. האמריקאים כבר ספגו קרוב אולי ל-100 תקיפות מאז תחילת המלחמה, ולא מגיבים בכלל. את כל הבסיסים במרחב שחוטפים כמעט כל יום תקיפה כזו או אחרת, ולכן יש פה החות'ים הולכים פה, החות'ים והאיראנים, אי אפשר לנקות את האיראנים. דרך אגב, האמריקאים כבר אומרים, הפעילות הזאת נעשית בגיבוי איראני. זאת אומרת, יש פה, צריך להבין את האמריקאים, לאט לאט מתחילים עם הרטוריקה, ככה היה כלפינו. הם עדיין בדילמה, עדיין לא רוצים, מה שנקרא, להרחיב ולהסלים. השאלה, האם יגיע השלב שהם ישנו את התפיסה או לא? כרגע הם מנסים, מה שנקרא, למתוח את זה כמה שיותר. דיברנו קודם על פעילויות עבור החטופים ושמירת עם בתודעה. יש גם כל כך הרבה נרצחים הרי באירועים הקשים האלה של שבת. היום התקיים טורניר קטרגל לזכרה של הפרמדיקית של מדה, עמית מן, שנרצחה באותה שבת.
בהודעה באמת בגבורה אדירה.